שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-5 לינואר 2015, יום שלישי. היום הירח בעקרב, משולש לכחירון, מרובע לסרס. בעצם יום שבו אנחנו צריכים להסתפק בפחות, לדחות קצת סיפוקים, להיזהר במערכות היחסים שלנו עם נשים, הן יותר רגישות היום, ובכלל הצד הנשי שלנו יותר רגיש היום, אנחנו צריכים לשים לב, אנחנו יכולים להיות פחות מסופקים היום, וזה בסדר. היום זה יום שקצת אפשר לדחות סיפוקים ולראות כמה טוב בעצם יש לנו. היום התרכזות בהודעה יכולה ממש ממש לסייע. יותר מזה, בערב כבר נכנסת השפעה הרבה יותר חיובית של הירח עושה בשישית ליופיטר, זמן עם יותר אופטימיות, יותר ביטחון עצמי, יותר כיף, יותר רצון להנאה ויכולת גם כן ליהנות. אבל כמה שעות אחרי זה, בערך מהשעה 9 בערב אצלנו, הוא כבר הופך לשחור. סליחה, מהשעה 7:30 בערב הוא כבר הופך לשחור, ועושה גם זווית חיובית לדרקונים, אז זה אומר שבסך הכל זה ערב מאוד חיובי ונעים, אבל זה לא ערב להתחיל בו איזשהו משהו גדול וחדש. על מה אנחנו כן חשוב שנדבר היום? קודם כל הזווית בין השמש לפלוטו מדויקת היום, יש שם צמידות, זמן של שינוי טרנספורמטיבי אצלנו, ואצל אחרים, ובעולם בכלל, אז באמת, אם קוראים דברים מסביב, שהם לאו דווקא נוחים, לקחת הכל בפרופורציה, להיזהר מדרמה היום. מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, מתחיל היום נסיגה של 3 שבועות, הוא בעצם יסיים את הנסיגה שלו רק ב-25 לינואר, והוא כרגע נמצא עדיין בדלי, אבל הוא תכף יחזור לגדי, ויביא את הרצינות הגדאית עוד פעם למעשים שלנו ולמחשבות שלנו. אבל בהחלט, השלושה שבועות האלה זה לא זמן שאנחנו צריכים לעצור, שהרבה אנשים שמפחדים מהנסיגה הזאת של מרקורי, אנחנו לא עוצרים את החיים שלנו, אנחנו לא עוצרים את הקניות שלנו, אנחנו לא עוצרים את הנסיעות שלנו. אנחנו רק צריכים להבין שבזמן הזה תקשורת באופן כללי טיפה יותר משובשת. אנחנו צריכים יותר לשים לב לזמנים, יותר לשים לב לשיבושים שיכולים לקרות ולהתכונן אליהם, גם מבחינת המכשירים שיש ברשותנו כדי לתקשר עם אחרים, אבל גם במילים שלנו, גם ברעיונות שלנו וגם באיך שאנחנו מתקשרים דברים החוצה. ונוס במרובע לנפטון. מה זה אומר? בעצם זה מכניס מימד יותר רומנטי למערכות היחסים שלנו, אבל גם יותר מדי נאיבי או אוטופי. זה אומר שאנחנו צריכים לשים לב לגבולות בתוך המערכות יחסים שלנו, איפה אני נגמר והוא או היא מתחילים, ובעצם לראות דברים בזווית טיפה יותר ריאליסטית, טיפה פחות אוטופית. זה כן יכול לסמל זמן נעים מאוד במערכות יחסים, אם הכל קשורה, אבל אם לא, אנחנו יכולים להרגיש קצת חסרי ביטחון, ובעיות במערכות יחסים יכולים לצוץ על פני השטח. עוד פעם, להבין שאנחנו פגיעים, ולשים פשוט את הגבולות במקום הנכון. לא הכל או כלום, אלא בדיוק כמו שאנחנו צריכים את זה, ולהתעקש על הדברים הקטנים, כדי שהתמונה הגדולה תהיה הרבה יותר הוגנת ונעימה לשני הצדדים. לדעת להתפשר, לא לדעת לוותר על עצמכם לגמרי. נראה לי שזהו. שיהיה לנו יום מוצלח ומאוד חיובי ואנחנו נתראה מחר. תודה שהקשבתם, נתראות.